תגיד בוקר טוב. תגיד בוקר טוב למצלמה. למצלמת וידאו. תגיד בוקר טוב. בוקר טוב. אני באה. הולכים לשירה. נראה. איפה שירה? את תרגל קצת כאן כי לראות את עצמך. אבל עדיף שהיא תתכסה, שלא יהיה לה קר, נכון? לראות את עצמך. ספרו לי בנות, מה אתם עושות היום? איזה יום היום קודם כל? היום יום שבת. עכשיו, מישהי מכן יודעת לשיר שירים שתצביע. את, בבקשה. איזה שיר של חנוכה את מכירה? כד קטן, שמונה ימים, שנו נתן, כל העם התפעל, נעלם מתמלא, כל העם הזית ואיש רבקה, זהו נס, אילולא כזה נשאר, מקדשנו לא הוער. יפה מאוד. עכשיו שיר באנגלית, מישהי מכן יודעת? גלי, אולי את יודעת? מה? לא? מה החוג האנגלית שלי? נגיד. אוקיי. רגע. על המיטה תעמדי אבל. אוקיי. רגע, חכי, עוד לא רואים. אוקיי. Heder, sjöndes nivektor. Heder, sjöndes nivektor. Ett haj. En hers mausen når. Heder, sjöndes nivektor. יפה מאוד. אני אגיד לכם עכשיו בוקר טוב, ואני אראה לכם את מה שצילמתי. רוציות? אז תגידו ביי ביי.